שלום, נעים מאוד, שמי אלעד אדר, אני מנכ"ל חברת הייעוץ סקסס. והיום אני רוצה לדבר איתכם על כוח אדם. כוח אדם זה המרכיב הכי חשוב בעסק, זה לא משנה מה המוצר שאתם מוכרים. בסופו של דבר, מה שקובע זה לא המחיר, זה השירות שאתם נותנים. זה בעצם המרכיב אם הלקוחות יחזרו או לא, ובסופו של יום, בשורה התחתונה מה שקובע זה איכות כוח אדם שאתם מחזיקים. אני לא מכיר עסק שיכל להתנהל בלי כוח אדם, ומרכיב מאוד חשוב זה בעצם שכירת כוח אדם. איזה כוח אדם אנחנו לוקחים אלינו? רוב בעלי העסקים שוגים כבר בשלב הראשוני, וזה רעיון של כוח אדם והסלקציה שלו בשלב הראשוני. כי אחרי שכבר לקחנו אותו, לכל בעל עסק יש את הנקיפות מצפון, כי הוא כבר מכיר את אותו עובד, הוא יודע שהוא לא מזמן לקח משכנתה, הוא יודע שיש לו ילדים, הוא יודע שהוא השקיע בו 3 חודשים, ובדרך כלל זה הטווח שבעלי עסקים לצערי מודדים עובד או פרודקטיבי או לא, כי בחודש הראשון הוא רק לומד ובחודש השני הוא סיים את הלימודים ועכשיו ניתן לו חודש להוכיח את עצמו ואז כבר חבל לפטר אותו כי השקענו בו. ולכן אנחנו צריכים ללמוד איך לזהות האם אנחנו הולכים לגייס עובד פרודקטיבי או מישהו שיהווה נטל על כל החברה. ואני יכול ללמד אתכם שיטה מאוד פשוטה. השיטה נקראת שיטת בידו והב, והשיטה הולכת ככה. כשאנחנו מראיינים עובד, לרוב אנחנו שואלים מה היית ומה עשית. זאת אומרת, מה הייתה העבודה האחרונה שלך? דהיינו בי. ומה עשית בעבודה האחרונה? זה דו. ואותו דבר אנחנו עוברים על כל הקורות חיים ומדברים איתו, ואפילו ראיתי בעלי עסקים מאוד נחמדים שמנסים להתחבר עם המרואיינים. יש כאלה שמנסים לשאול אותם שאלות כמו מה הם חושבים על עצמם, מה התכונה הטובה ביותר, מה התכונה הגרועה ביותר, וזה עוד שאלות של בי. תדעו שמבי ומדו אתם לא יכולים ללמוד כלום. זה לא חשוב בכלל. מה שחשוב לנו ומה שאתם צריכים לדעת זה כשאתם מראיינים עובד, הדבר היחיד שחשוב לכם זה מה הוא יודע לייצר. כי הב זה מה הוא מייצר. אם אתם לא מגייסים עובד שהוא מייצר, הוא נטל ארגוני. עובד צריך לייצר לפחות פי 5 ממה שהוא עולה לכם. אחרת אתם מפסידים עליו כסף, יש נטל מיסים, הוא תופס לכם ספייס במקום העבודה, יש לכם עלויות מעביד מאוד יקרות, יש לכם הכשרה שאתם משקיעים בו. עובד צריך לדעת לייצר, ואם הוא לא מייצר הוא לא צריך להיות בארגון שלכם. ולכן ההמלצה שלי אליכם זה תלמדו לראיין אותו כמו ספורטאי. במקום לשאול אותו מה היית ומה עשית, תשאלו אותו מה ייצרת, מה הייתה התפוקה שלך. מה עשית בתפקיד האחרון שהיווה שינוי מקודמך? איך התקדמת בתפקיד? איך יצרת יותר ממנו? תבדקו את זה. אחרי שאתם אוספים את כל הנתונים, אל תקנו כל דבר שמספרים לכם. תשאלו אותו מי היה אחראי עליך, ואחר כך תתקשרו לאותו אחראי, ותשאלו אותו, האם זה נכון שמשה באמת דאג לייצר 30 יחידות יותר ביום מרגע שהוא נכנס לתפקיד? האם באמת קווי הייצור שיפרו את התפוקה שלהם, הפחת ירד, החומר גלם התבזבז פחות, הצלחתם להכניס יותר רווחים לחברה? זה הדברים שבאמת חשובים לכם. אל תנסו להתחבר עם העובדים, אל תנסו לבדוק רק מה הם עשו בעבודה האחרונה, תשאלו אותם מה הם ייצרו. ונכון, זה קשה לשאול פקידה מה ייצרת, כי לרוב היא לא תדע, ומי שלא מתעסק במחירות בכלל, כששואלים אותו מה ייצרת, זה נשמע לו כאילו הוא לא יודע על מה אתה מדבר, כי יש עובדי ייצור ויש עובדי מחירות, את זה מודדים בכסף, את זה מודדים במוצרים מוגמרים. אבל אם תחשבו על זה, לכל עובד יש מוצר מוגמר. כל עובד בסופו של יום מקבל שכר עבור תפקיד מסוים, עבור תפוקה מסוימת שהוא עושה עבור העסק שלכם. גם לאופה לחם יש בסופו של יום מוצרים. במקום לשאול אותו אם הוא אופה או אם הוא יודע לאפות, תשאלו אותו כמה לחמים הוא ייצר ביום. האם זה יותר ממה שהוא עושה קודם? האם זה יותר מה שמישהו אחר עשה? האם התפוקה שלו עלתה עם הזמן? ואני אתן לכם טיפ לקראת סיום. מישהו שהוא באמת יצרני ידע לנקוב במספרים האלה בלי בעיה, כי זו הייתה האוריינטציה שלו כשהוא היה שם. כי הוא שיחק את המשחק הזה יחד איתכם. כי הוא יודע שהוא ייצר 30 לחמים והוא עכשיו מייצר 32 לחמים, כי על זה הוא שם את תשומת הלב. זה בן אדם פרודקטיבי. בן אדם שאומר לכם, אני לא יודע, לא מדדנו את זה, אולי הבוס שלי יודע, סימן שהתשומת לב שלו אולי הייתה על סוליטר בזמן שהוא היה בעבודה, או על צ'אטים במסנג'ר, או על כל דבר אחר. אם אתם רוצים עובדים יצרניים, הם ידעו לנקוב במוצר שלהם ככה במה שהם עשו. אני מאחל לכם שתמצאו עובדים פרודקטיביים, כי רק אלה הם אלה שירימו את העסק שלכם. נתראה בטיפ הבא.